ויש לומר, שלזה אמרו חז"ל גדול העונה אמן יותר מן המברך, שהרי גוליירים יורדים למלחמה וגיבורים מנצחים. בואו נסביר קודם מילולית מה חז"ל אמרו פה. אמרו דבר נורא מעניין, הייתי בטוח שהברכה זה העיקר. עכשיו אני אומר מישהו שאומר ברור אותנו שהכל נהיה בדברו. או אפילו תקע בשופר גדול לחירותנו, וקבץ נדחי עמו ישראל. אמן. מה הדבר העיקרי? הברכה. המשני זה אמן. וחזר אומרים, גדול העונה אמן יותר מן המברך. ומה הנימוק שלהם? מה, אתה לא רואה איך זה במלחמה? כוחות אחרים נכנסים, נתחנים, בסוף באים הפרשים וכותפים את הניצחון? יש בזה משהו כביכול אופרי, נכון? זה נשמע כאילו כוחות אחיר, הם עובדים קשה ונתחנים, ואז באים, לא יודע בדיוק מי המקבילה היום לגיבורים, לפרשים האלה, כן? הגיבורים באים ומנצחים. אז אתה רואה שיש מצב כזה גם, שמשהו שנראה עיקרי והוא דווקא התפל. הרב יבאר את זה, הכוונה. כי כל עניין הברכות מורה על זה. שאף שאנו מכירים טובתו של מקום ברוך הוא לנו מצד ההנאות בפרט, קדושת המצוות והתורה. ומילוי כל בקשה. מכל מקום. עיקר המבוקש וחשק הלב הפנימי בזה הוא, מפני שהוא רצונו יתברך. ולא יערך או תערך שום כוונה נגד זה. על כן אנו חותמין או פותחין על כל דבר ברוך אתה השם, שהברכה שייכת לו יתברך וזה ראוי לחשוב. כלומר, איך אנחנו מנסחים את זה שאנחנו רוצים לאכול תפוח? אבא שלי תמיד מספר ש... חוסדיחד נכנס לרבי ביחידס. ועל השולחן הייתה קערת פירות. הרבי הגיש לחסיד, לא הגיש, עשה ככה. לחסיד מהקערה, החסיד הבין שהוא לקח תפוח ודרך ואחד. איך אין הרבה? אח ידו לקערה, קח תפוח, רך, מפרץ ואחד. הוא רואה על החוסיד שיש לו איזה חיוך בזווית הפה. אמר לו, אתה אומר לעצמך בטח גם כן, או? אתה גם הרבה קצת רב ונהנה מתפוח טוב. היינו שאתה מברך כדי לאכול, אני אוכל כדי לברך. טוב, מה בסיפור שלנו? מתברר שהברכה מנוסחת לכל אחד באופן הזה. איך אדם מברך? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. לא כתוב שנתת לי מפרי העץ, כן? בורא פרי העץ. יש אחרים ברכה אחרונה, אבל גם היא פותחת בברוך אתה השם מסוימת, ברוך אתה השם. כלומר, מה שיצא מכאן, שהגיע עוד שפע אלוקי לעולם. המציאות התרבתה יותר. ברוך אתה השם. כלומר, למרות שאני אוכל ונהנה, אני באמת רוצה להגיד לך שעיקר המכוון מהפעולה שאני רוצה לעשות עכשיו, לכן אני מברך עליה. לכן אני בכלל קורא עליה את שם השם על ידי הברכה, זה התכלית שיוצאת לך מהעניין הזה. ועתיד אתה מתן את הדין על מה שירה מהעולם הזה ולא נהנה. ירושלמי, ברכות. מצד מה? שמע, הכנתי לך כזה עולם טוב, למה לא נהנית? ממש פגעת בי, כן? אגב, יש צעד כזה, נכון? אם המכינה לשבת בדיוק את מה שאנחנו רוצים, בסוף לא אוכלים מזה. ממש פוגע. היא רוצה להיטיב, ואנחנו לא... ובכל זאת, אנחנו... גם זה מצד הכוונה לקטע, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם. אלא מה, מי שמברך את זה, והוא באמת רוצה לאכול, ולוחץ לו יותר התפוח, ואז יוצא לו ככה... הבן שלנו בן שנתיים, ארבעה חודשים, אני מגלה פתאום, באמצע הלילה הוא קם, שלשום, רוצה מים. נותן לו מים, הוא עושה ככה. הוא לא מברך, אבל הוא ראה שעושים משהו כזה. אז הוא עשה איזו הצגה כזאת. מבחינתו, הוא באמת חושב שהוא עכשיו, הוא נורא לחוץ הרי כשמברכים, שגם יהיה לו את הסידור ואיפה וכל זה, אבל... זה, אז, עד איפה הטקסיות שלו יכולה להגיע? הוא לוקח, הוא מחזיק את הכוס מים, את הכוס חד פעמית, אז רצים מים, מפלפקולו, ו... מה, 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 מה
אחרי הכל, הרבה פעמים הברכה שגם ברידת נראית ככה, אז יש איזה חשש שאדם יותר מברך עכשיו כדי לאכול מאשר אוכל כדי לברך, כן? מי שעונה אמן אין חששות כאלה אצלו. הוא ודאי עונה את זה מצד הדבר בעצמו, גדול העונה יותר מן המברך. בסדר? בואו נקרא את עכשיו בפנים. אז עיקר רבוקה של הברכה הוא ודאי זה, שבכל ההנאות שאנחנו נהנים, ויש ברכות הנהנים, יש ברכות שאנחנו נהנים מהם למרות שאין הכוונה בהם ההנאה, כן? אנחנו מאוד נשמח שיהיה קיבוץ גלויות, למרות שאין המכוון בזה הנאתנו האישית, כן? אנחנו מבקשים על זה. ישבים ברכות שממש, ברכות הנהנים, שהמכוון זה הנאה שלנו לכאורה, אבל אנחנו, על ידי הברכה אנחנו מבינים שהעניין פה הוא מה נתגדל פה בעולם, מה המעשה שאתה עשית. והנה, בברכה עצמה אינו מבואר. אולי הוא רק מדרך המוסר והכרה טובה לנו מצידנו, בעל זה להורות שהוא תכלית האמת והקיום מתחייב מצד החומה והצדק, שזה לבדו יהיה אמיתת העניין. בברכה עצמה עוד היה אפשר לחשוב שהיא מצד הכרת הטוב למשל. הנה, בסדר, לא מצד ההנאה הזו. אדם עכשיו מברך כי אומר, איזה, קיבלתי תפוח, עכשיו אני מודה להשם עליו. ואז זאת כוונה נמוכה יותר. וזאת היא ודאי גבורה יותר גדולה מנטיית הרצון... דילגתי? לא. וזאת היא ודאי גבורה יותר גדולה מנטיית הרצון שמצד המוסר לבד. אבל ההוראה שהוא מתחייב כך בחוכמה ובשלמות, בין מצידו כביכול, בין מצידנו, דבר זה קיים וחזק לאן. אבל כן, גדול לא נאמן, אתה מן הברך. מי שיכול להכיר שמה שנעשה פה עכשיו זה שם שמיים, זה העונה. אגב, זכינו בדורות שלנו, הרבה דורות כבר, שאנחנו יודעים הרי להתפלל, יודעים לקרוא. ולכן ברכת שמות, חזרת השץ היא לא בשביל להוציא אותנו מדי חובה. מה נשארה? רק אמן. כל חזרת השץ היא כדי להורות את העניין הזה. לכן אין עניין, נכון שיש אפילו אמן דה אלכסנדריה. אתה לא שמעת, אבל אתה יודע שעל זה, שזה הנושא שעכשיו דובר, ולכן עניית המן הזאת עולה. בוודאי שאדם יכול להחזיק ראש ולומר, באופן עקרוני, אתה עכשיו התחילה צריקים על החסידים, זה עכשיו יש לי זמן, אני יכול עוד לעיין, שאני אמן, אני יודע שאני אמן על הצדיקים ועל החסידים. נכון שזה יכול להיות ראש למדני כזה, אבל כמובן שיש העניין היותר גדול, הוא מי ש... השץ שצריך לעשות זה מדינו, זה עניין אחד. אבל שאנחנו עכשיו עונים אמן, עם הקשבה על כל מילה ומילה שאומר השליח ציבור, אנחנו מביאים לידי ביטוי את העניין הזה. נכון, מה זה המשפט הזה? בעל, אבל הרב מתחייב ככה, כן, שהעבודה היא לא מנטיית המוסר לבד, המוסר של הכרת הטוב, אלא מצד החוכמה והשלמות. מהו הערך הכי נכון, מהו מניע הכי נכון לעבודה? מצד החוכמה והשלמות, מה זה? לברך, כן? להכליל את זה בכוונתו התברך. בכוונתו בקיום העולם והמציאות. בין מצידו, בין מצידנו, כן? דבר זה קיים וחזק לעד, האמנת הדברים, כן? לגרום להם קיום, חוזק ואישור ותוקף לעד. על כן גדול העונה אמן יותר מהמברך. יש מאוד גם בהלכה ככה, שגם המברך צריך לכוון לאמן שהשומע עונה. זה עוד חלק מהברכה שלו, הוא צריך להשלים עוד את הברכה שלו, כי עד עכשיו הוא עוד היה סובייקטיבי. וגם מקצת הכרת הטוב זה סובייקטיביות, נכון? אמרנו את זה כל הזמן. עדיין אם אדם מוכר, מברך רק כדי לאכול את התפוח וזה כל מה שיש לו בראש. אבל אפילו אם אדם רוצה לאכול את הבוח וכבר מתחיל, אומר למשל, תודה רבה שנתת לנו כזה דבר בעולמך. ועכשיו אני אברך, אביא שפע על העולם מתוך העניין הזה, כן? עדיין זה נקרא מצד המוסר, אבל זה בתוך העולמו האישי. ולכן הוא צריך לצאת ידי חובה בלשמוע את האמן של ההוא שמשוחרר מכל זה. אגב, מברך אחד, האמן עונים הרבה, כן? זה גם חלק מהאובייקטיביות של ברכה של האמן הזה. מה היה המשל של החיילים?
אז זה חשוב. טוב. אז לכן אותו דבר, החיילים האלה אולי עשו את המלחמה, אבל אין מה לעשות, לא הם העיקר. מי שעושה את עיקר המלחמה זה מי שמכריע בסופו של עניין. אז אותו דבר, יכול להיות שלכאורה עיקר הברכה זה המברך וזה ברכת הנהנים, מה שהוא צריך לברך, אבל דווקא מי שאולי לא עשה את עיקר העניין, הוא זה שגורם את ההכרעה. המשל הזה הוא לא משל שבו הרמב״ם מחלק בין שני סוגי משלים. משל שבו כל אחד מהפרטים מתאים במדויק לנמשל, ויש משל שבאופן עקרוני, האופן עקרוני ראינו שיש כאלה שיורדים ועושים נתחנים במלחמה, ובעצם הניצחון לא נקרא לשמה. אותו דבר, בעצם מה הדבר העיקרי, מה ההתרחשות של פה? אם תראה מישהו שמברך על הנחת תפילין, ויש מישהו בצד תוך כדי, אמן, מה ההתרחשות שראית פה? הנחת תפילין וברכה. מישהו שאוכל אבטיח ולידו מישהו, אמן. מה ההתרחשות? אכילת אבטיח וברכה. אבל מה באמת ההתרחשות פה? זה עניית אמן. כן? זה ה... יכול להיות שאתה אומר אדם, אבל יש מחמת גדולה, ואז זה פולט אמן, סתם פולט. טוב, זה יכול להיות, אבל אנחנו מתכוונים ש... בכל מקרה אנחנו מתכוונים על בערך מוחלט, כלומר יש גם מברך טוב וגם הנאמן טוב והנאמן הוא יותר מהדברים. אולי הדבר הזה כבר לא קרה. יכול להיות שיצואה על אחד שהוא מברך מעולה, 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 וזה האמן שלא מבין ממנו משמאלו, כן? בכל זאת, יש משהו באופן אובייקטיבי באמן שהוא תמיד יותר, הוא תמיד יהיה משוחרר. גם בכוונה הכי נמוכה שלו הוא יהיה אובייקטיבי. מה אתה אומר? אולי נדבר באותו אדם, העניית אמן שלו, יותר מהמברך. זה הקימתה, לא צריך להגיע אליה. זה לא אמרת לך. כן, כן. מה המצווה של הקדוש ברוך הוא, שנברך ונכוון שזה רק לשמוע? לכן יש ברכה, שפתחת בברוך אתה השם. כן? הרי אני הולך לאכול תפוח, מה אני אומר ברוך אתה השם? אני מבקש בקשה, רפאנו, ואני אומר ברוך אתה השם. מה המצווה? כי יש לקדוש ברוך הוא חיסרון בעולמו כשיש חולים. אז ברוך אתה השם, רופא חולי עמו ישראל. אני כל כולי חושב עכשיו, אני באמת חושב עכשיו על איזה מישהי מניצן. אסתר אילנה בת צילה, הרשטיק. ממש מצב קשה. אני עכשיו מתפלל תפילת 18 ומברך רופא חולי עמו ישראל, לא מצליח שלא לחשוב עליה, כן? בכל זאת, ויש לי עיקר מכוון גדול מאוד שהיא תהיה בריאה, כן? אבל הברכה מחנכת אותי לברוך אתה השם, רופא חולי עמו ישראל. עד כדי כך, שמצד סידור הדברים אין את ה... אין לי אפשרות להכניס את השם שלה. יש לי רצון כזה שאני יכול... אבל מצד השם כזה, רופא חולי עמו ישראל? יש לברך בו פריאץ, אז מה חסר? מה אתה יש בחוץ? יש לברך בו פריאץ. השאלה היא, מה יוצא לקדוש ברוך הוא מזה שאני אוכל עכשיו תפוח עץ? זה הברכה, ברוך אתה השם. מה יוצא? שאתה מברך אותו? לא. יכול להיות שזה סידר את הדעת שלי כלפי כל כך הרבה דברים אחרים, שאני גם מכיר את הרוב, זה גם דברים חשובים. יש עוד דברים. הרמב״ם אומר שיוכל שיהיה לו כוח. לא עוד שיהיה לו עבוד. גם משהו, כן? ואלה תכליות גדולות. אחרת אולי עושה גם תפוח וגם תפוז וגם תפוזינה וגם קלמנטינה וגם... סתם, יש כוונה במרחב הזה. כן. לשון הברכה היא בעצם לשון כמו של להבריך, להשפיע, שאיפה הוא מזכה העניין של ההודעה? שאנחנו מודים להשם הזה. לא, מעצם העובדה שאתה מברך, אתה מכיר שאתה הולך לעשות בפעולה, שאתה, יש לה אופי רפלקטיבי, אתה מחזיר חזרה, שאתה מגיב. כן? אני הולך לקחת תפוח, ואני מחזיר ברכה. אני יודע של מי זה כל עשרות שמורות, אני מכיר טובה. אבל אפשר לחשוב, כי הוא רוצה עוד ועוד ועוד, כי הוא לא מודה בך, הוא רק רוצה עוד. כאילו, נכון, הוא מבקש... יכול להיות, זה סכנה. סכנה של מכיר טובה. בעצם... יש אנשים שיש להם חשד כזה, שכשאומרים להם תודה, זה אולי כי רוצים עוד. אבל זהו, המילה תודה היא לא... אני לא בא לזה ביטוי, לא כתוב, מודים על המזון. כתוב, ברוך אתה שם, כאילו זה...
קשה לי קצת היום. לא, זה אחד הפירושים של עצם ההיזקקות שלך לברכה, שאתה מברך. אחי, כשהוא היה מאוד קטן, הוא חזר בחנוכה עם סופגניה, אמר שהוא רוצה לברך עליה 100 ברכות, כי מאוד אוהב אותה. כן? זו תובנה בסיסית של אדם. הוא שמע שיש ברכה, והוא מיד מתרגם את זה למה אני יכול להחזיר לו. ודאי שהניסוח של הברכה מורה שזה הרבה יותר מזה. זה בדיוק מה שהרב אומר פה. אלא שהמברך, דייה שהוא תפוס בטעם של התפוח וברעב שלו, אני קצת חושש שהוא יותר מכיר טובה מאשר מברך ברוך אתה השם. אבל מי שאומר אמן, הוא ודאי עושה את זה רק מצד. ואין לו שום עניין בזה. בסדר? הנה בפת המצוות, אז מה יש למי שברך? אם הוא מברך נגד התפילין. לצאת ידי חובה, יש גם משהו. לא, אם אדם מברך התפילין, השם יוצאת ידי תפילין. מה להגיד שבברכה הוא לא יוצא לצורך גבוה? לא, יש לו עניין, הוא צריך לצאת ידי מצוות תפילין. נו, אז מה יהיה פה צורך גבוה? אז הוא יכול לעשות לצורך גבוה? תראה, במצוות לכאורה הרבה יותר קל צורך גבוה, אתה אומר? כן, אבל לא ברכות הנהנים. ברכות הנהנים... לא, אבל זה אותו דבר, כי גם במצוות אדם יכול לעשות את זה בשביל הנעתו, נכון? למשל, איזה גן עדן יהיה לו, למשל, אם הוא עושה את זה טוב, הנחת תפילין זה סגולה להמון דברים. ואם הורים יחד עם זה ברכי נפשי, בכלל, כן? אז, ואם הורים מתכוונים על זה בשבת, אבל בלי התפילין, זה בכלל, בכלל מעולה. נכון? זה גם יכול להיות כזה דבר, זה סגולה טובה להמון דברים. אז... גם מי שמברך על תפילין, אני לא יודע מה קורה שם. נכון שהלשם ייחוד עוזר לו להבין שהוא הולך לעשות דברים מאוד גדולים עכשיו, כן? וגם לעזור לו שהוא לא מבין כל כך את הדברים האלה, אבל הוא מכוון לכל הכוונות שצריך לכוון, כן? ובכל זאת מי שענה אמן, הוא לגמרי משוחרר מהסיפור הזה, כן? טוב, כן. הקדוש ברוך הוא רוצה שהבן אדם יעשה את כל הדברים האלה? שהאדם יאכל תפוח או שעושה הכל? כן, ודאי. שככה לו בעולמו. ואז אם אני מברך אותו, אז בעצם מה אני מראה לו? שאני מקיים את הרצון שלו? זה לא... אתה לא במבחן, כן? זו שאלה מה אתה. זה לא שאלה כלפיו, כן? הוא יסתדר עם כל המעשים שאנחנו נעשה להוביל אותם לכל המקומות החשובים והטובים. הוא יודע להסתדר. השאלה מה האיכות שלך, כן? איזה מין עובד השם אתה? איזה מין אדם אתה? אם אתה אדם שעובד מצד מה שמגיע לך, הכיף שלך, הכיף הרוחני או הכיף הגשמי, כן? זה יפה שאתה עובד, יש אנשים שאפילו את זה לא עושים. אבל זאת מרגע מסוימת, כן? זה לא משנה אם זה בשביל הגן עדן שאני אזכה, או בשביל הפיס שאני אזכה, או בשביל שיקרו נראה. זה משנה, ובכל זאת זה לא משנה, בסדר? עכשיו, קטגוריה הבאה, זה אתה עושה משום הכרת הטוב, זה יפה. אתה מצדך, היית עובר הלאה, לא היית מכניס את זה בלוז, כי אתה לא צריך את העבודה הזאת. אבל למה אתה עושה את זה? שאתה הולך להגיד תודה למישהו. אתה לא צריך את זה מבחינת הלוז. אבל אתה כן הולך לעשות את זה מצד הכרת הטוב. זה עניין מוסרי מאוד פשוט. זה מוביל אותך לעשות המון דברים. ושאתה עושה מצד שאתה רוצה להיות שותף, כן? שותף. כי הקדוש ברוך הוא נתן לך חיים, אז אתה רוצה להוציא אותו לפועל. הקדוש ברוך הוא יש לו כוונה ותכליתית בכל מה שהוא עושה, בכל מה שנעשה, בכל מה שברא. ואתה עכשיו רוצה להיות שותף בזה, ואתה מבקש ממנו חיים כדי להיות שותף איתו בזה. זאת הכוונה הכי גדולה שיכולה להיות. היא גם מגיעה להשפעה הכי גדולה שיש, והיא גם הכי טהורה שיש. לא מצד שאתה לא עושה בשבילך, אתה עושה בשבילו, מצד שזה נכון ככה. בסדר? ויש לומר גם כן. שזוהי פתיחת שערי גן עדן שאמרו חז"ל, שכל העונה אמן בכל כוחו, פותחים לו שערי גן עדן. שנאמר, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שאומר אמונים, אל תקרא אמונים אלא אמנים. אה, וכוחו זה מחשבתו, זה לא דווקא... כן, פה זה ודאי שזה כוונתו, כן? בכל כוחו, כלומר, בכל כוח עיונו. זאת אומרת, הגיע למקסימום של הכוונה, המניע, עבודת השם שאפשר. אז גם כל כוחו, כל מה שהוא רצה בעצמו, כל הכוח שלו, שהוא נכנס לעצמו בשביל ההודעה, מה שהוא קיבל לעצמו, הוא משדור כדי להשם. למה עשיתי את זה בשביל השם? אה, כן, כן. יפה. עכשיו הרב ממש לא משאיר פה חתיכת מילה שהוא לא רוכב עליה. ממש. שכל העונה אמן יכול... ממש דרשנות עד הסוף. שאם לא ישכיל האדם עניין עבודתו יתברך ורוממות כבודה.
שתכלית העושר האמיתי אינו, כי אם כבודו יתברך המגיע מזה. כל הנקרא בשמי ולכבודי, בראתי ויצרתי ואף עשיתי, ולכן כל מה שאנחנו עושים, עושים לכבודך. נחת רוח לפניך, אבל לא רק נחת רוח לפניך, אלא יש לך עניין, זה עבודת צורך גבוה. וזה תכלית העושר האמיתי, אינו כי אם כבודו יתברך המגיע מזה. אף על פי שיגיע לו שכר, זה לא הנקודה שלו. וגם אם ישיג שהשכר היא ההשגה והשלמות, השגה והשלמות של כל זה, מכל מקום, כיוון שלא השיג קדושת העבודה בטהרתה, עשה בשביל עצמו ולא בשביל פועלו. אם כן לא יגיעו השכר, כי אם ביכנסו לתוך העידון וישיגהו. ואי אפשר שיהיה אושרו יותר מעניין עצמותו, שיש לו גבול ותכלית על כל פנים. אם אדם עושה לא בשביל כבוד השם, לא צורך גבוה, אלא בשביל השכר שמגיע לו. כן? הוא גם מבין שהשכר זה לא לקבל בית גדול. שזה עניין גדול של השגה אלוקית ושלמות אלוקית, וצדיקים יושבים והתרותם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. הוא ממש רוצה להיות צדיק כזה שנהנה מזיו השכינה. לכן הוא עובד. אז ודאי שעד שהוא לא ייכנס פנימה, הוא לא יקבל את השכר שלו. זאת אומרת, זה הגובה שלו. זה האופק. לכן, רק אם תיכנס לתוך גן עדן, אז יהיה לך שכר. לעומת, אבל היודע עניין העבודה, והשם, הוא מדבק בה בתרת לב וחמדת נפש בהשכל ודעת, בהתחייבות האלוקית של חוק החוכמה והצדק, כיוון שאינו מתכוון לעצמו, נמצא ששכרו אינו לפי ערך מהותו שלו, אלא לפי ערך דברות נפשו בהשם יתברך. ומצד כבוד הבורא יתברך, יגדל את בנו, ואינו צריך כלל כניסתו לתוך, כי אם הידיעה מהשלמות הנמצא במקום כבודו יתברך, ובפתיחת שערים שיתנו לו לראות ולהשיג בזה, כבר הוא בעדנו. דיוק יפהפה. זוכרים בפסקה השנייה של הסעיף הזה, הרב שם הביא את אריסטו, את אפלטון, ואז אמר את ענייננו, כן? מה השלמות לפי ענייננו? תסתכלו, זו פסקה שפותחת בה ולמבין ולמשכיל על דרך אמת. ממש בסוף, לפני הפסקה שמתחילה ב-אם כן יסוד הבריאה ושלמותה, אומר הרב את המשפט הבא, מה שמשפט האחרון? וכשיתבררו הדברים היטב לכל הנבראים, כשיבוא זמן השלמות, אז לא יהיה בכל המציאות, כי אם רצונו יתברך, והכל יהיו דבקים ברצונו משיגים כבודו, ויהיה תכלית השלמות. קוראים לזה סוג של גן עדן, אה? אז אם האדם הזה כבר עכשיו מדבק את עצמו בכוונה כזאת, אז רק כשמראים לו את העתיד לבוא, פותחים לו שערים, הוא כבר נמצא שם. הוא לא צריך לחכות עד שהוא ייכנס בנפשו לתוך העניין הזה, שזה כשהוא סידר לעצמו עבודה על פי השכר, הוא חיכה לשכר. אז בסדר, בשעת קיבול השכר תיכנס פנימה. אבל מי שעובד לשם כבודו יתברך, אז הוא כבר חי באיזשהו גן עדן. הפותחים לו את השערים. הוא מציץ. הוא כבר... עוד חסר לו, הוא לא רואה בעולם הזה את כל כבודו יתברך מתגלה. נגלה וטוב, כן? אבל פותחים לו שערים, הוא כבר רואה את עדנו. בסדר, הוא לא צריך להיכנס שם פנימה, כי עדנו הוא כבודו יתברך, שיתפשט בעולם. עוד מוסיף הרב. גם כי המכוון על כל פנים לעצמו נקרא שפותח בעצמו שעריו על ידי מעשיו. הוא יוצר את הגן עדן שלו, מה שהוא יפתח זה מה שיהיה. אבל זה שרצונו דבק ברצון, ברצון קונו, אין סוף לערך עילויו. וממקום שאין יד שום מעשה מגעת, לשם ייפתחו לו השערים. שאין כן, כשהוא היה פותח, לכן פותחים לו מי? מי שאף מעשה לא יכול להגיע לשם כדי לפתוח שערים. הוא התחבר לרצון קונו, החברים של הקדוש ברוך הוא פותחים לו את השערים. זה מהאינסוף אחר לגמרי. זה לא מהמקום הרגיל של גן עדן. שאלן פרד מסע, מה זה מעשה טוב? עצם זה דברים טובים. יש לו את הגן עדן שלו, יש לו את הגודל שלו, יש לו את המדדים שלו. וכשאדם עושה לרצון קונו, פותחים לו! ועוד מה שאומר הרב, יש הבדל בין שער לבין פתח ודלת. מה זה שערי גן עדן ולא דלתי גן עדן למשל? או פתחי גן עדן? אומר הרב, גם יש לומר, כיוון שכל אחד ואחד יש לו עדן לעצמו כדברי חז"ל,
שאין צדיק נכווה מחופתו של חברו, אין ראוי לקרוא את העידונים הפרטיים, כי הם פתחים ודלתות, כמו שיש בחדרים. אבל זה האומר אמן, על פי האמור, הוא דבק בכלל הכל, ואין לו עניין פרטי. ויש לו יתרון על המכוון לעצמו, כיתרון חיי השכל, שהוא משיג כללים ומקיף הכל, על חיי ההרגשה שהיא דווקא במשך עצמו לא זולת. ואם כן, כניסת עדנו אינה בפתח פרטי, כי אם בשערי גן עדן שהוא כללי, פתחת גן עדן לא בערך כללי. יש הבדל בין מי שכל הזמן חי ומדבר מתוך התחושה. אני מרגיש, אני חווה, אני... יש פה משהו מאוד מאוד סובייקטיבי, ואחרי הכל, כל העיניים שלו, הם על פי מה שהוא מרגיש. מה זאת כשאדם גם יושב ולומד את הדבר, הוא מגיע למושגים יותר כוללים. נראה, יותר שייכים גם אל האמת, כן? אלא הוא גם אולי יכול גם לעזור יותר לאנשים אחרים. כי הוא מבין את הדבר מהצד השכלי שבו, מההגדרה, מהצד הכולל. לעומת חוויה שהיא אחרי הכל היא מאוד סובייקטיבית, וגם אתה גם לא יודע איך היא תחזור עוד פעם. כשאדם, כשאנחנו מדברים על שער, אנחנו מדברים על כלליות. על זה שאני לא טרוד מהחוויה שלי של גן עדן, כלומר, מה עשיתי ומה אני אחווה, כן? השכר שלי. אלא אני טרוד בכבוד קוני. ממילא, אתה יודע לאן אתה תגיע בגן עדן? אל השער, לא אל החדר שלך. 217, פליז, כן? אלא אתה רואה את הכלליות, את כל... חלק מהעניין, זה כל כך נעוץ מה שהרב אומר. אם אנחנו אומרים שכפי ההשגה של האדם, העמל שלו, אומר הרמב״ם, בהשגה בעולם הזה, זה מה שהוא משיג בעולם הבא. היא גופה, שאם ההשגה שלך זה שכר, אז אתה תקוע בחדר. אם ההשגה שלך זה כבוד קונו, אתה גם תראה את כבוד קונו שם, כן? אתה תראה את המכלול. כנראה שלא עם כל צדיק הקדוש ברוך הוא מתייעץ כשהוא צריך לעשות דברים. הגאון כותב, וזה מופיע בעוד מקומות, שהבדין של מעלה זה הצדיקים שבדור. שחיים? כן. כדאי לנו צדיקים שאומרים דברים טובים עלינו, אה? אז הקדוש ברוך הוא מתייעץ עם אנשים מסוימים. ומה שהם קובעים זה חלק מהדרך של הרצון האלוקי להופיע פה במציאות. אז ככל שיהיו פה צדיקים יותר שלמים, זה יהיה יותר טוב. עד עכשיו אנחנו ממש למדנו דברים מאוד גבוהים, ואני מניח שהרבה פעמים יצא שאנשים יצאו פה ואמרו, אופס, מדברים פה על דברים נורא, איפה אני בתוך כל הסיפור הזה? אני אוכל את התפוח ואז נזכר אם ברחתי או לא. מה אתה דבר איתי על כל העניינים האלה? אז טוב, א' צריך להתחזק בענייני ברכות, זה מאוד חשוב. צריך לכוון, זה גם מאוד חשוב, וגם אפשר לדבר על מה, על איפה אני רוצה להיות. בשבוע הבא, בעזרת השם, בפסקה הזאת, אנחנו נראה את העוצמה הזאת שהקדוש ברוך הוא... הרב ביחסנו לעבודת הבורא, הופך עכשיו את כל המהפך, הופך מהפכה שלמה. ועוד נוסיף ביור בעזרת השם בר בינת תכלית העבודה, ויהפוך את הכל. עד כאן היום. הרב, אסתר אילנה זה אימא? מה? אסתר אילנה זה אימא? לא, אסתר אילנה בת צילה. זאת הבת? מה? זאת הבת שלה? זו אימא. לא, לא, לא. היא אימא שלה משפחה? כן. מה יש לה? יש לה מחלה. היא... זה פגע בריאות. מצב מאוד קשה. יש איזו התייצבות, יש טיפה הטבה. צריך להתפלל. סטרילה נבצית.